רק ככה כפתיחה צריך לומר שבעיקרון תכננתי להעביר שיעור על מורה מקדש, שגם יותר מתאים לענייני דיומה, לזמן שאנחנו נמצאים. אבל בסופו של דבר, ככה אתמול בלילה שהכנתי, ליבי משך אותי לתחילת כיצד מברכין. מה שלא חשבתי על זה ככה בשעה מאוחרת בלילה, זה שני דברים. א', שהשנה רב יובל יתעסק כל השנה בהלכות ברכות, שמה? בזמן קיץ, רק זמן קיץ, סליחה. ושהרב מאיר, אתה כתבת דוקטורט על זה. אז אני עכשיו, מה אני עכשיו כאילו פה יכול לעשות? אז אתם מוזמנים שניכם לשתף מהתובנות שלכם, מההבנות שלכם, ממש בשמחה. זאת אומרת, זה יהיה לי לזכות. אז טוב, אז תחילת פרק, גם אתה הרב מומי, למרות שלא כתבת דוקטורט על זה, גם אתה יכול גם כן. והרב גיל. אז טוב. אז בוא נתחיל באמת בתחילת פרק שישי, שהוא בעצם פרק פתיחה, שהוא הפתיחה, המשנה הזאת של כיצד מברכין, שהיא באמת עוסקת בשאלת הברכות לא רק על אוכל, כן, היא מתרחבת גם למימדים אחרים של הנאות, אבל המשנה פותחת כיצד מברכין, אני קורא בדף למדי עמוד א', כיצד מברכין על הפירות, על פירות האילן הוא אומר בורא פרי העץ, חוץ מן היין שעל היין הוא אומר בורא פרי הגפן, ועל פירות הארץ הוא אומר בורא פרי האדמה, חוץ מן הפת שעל הפת הוא אומר המוציא לחם מן הארץ, ועל ירקות אומר בורא מיני, בורא פרי האדמה, רבי יהודה אומר בורא מיני דשאים. שואלת הגמרא מנה אני מילי, ובמידה רבה השאלה הזאת מנה אני מילי, היא שאלה שהיא קצת מזכירה בסגנון שלה את השאלה של פתיחת המסכת. זאת אומרת, גם פתיחת המסכת ישר המסכת צוללת לתוך גדרי קריאת שמע, מהמתי קוראים את שמע בערבית, והגמרא שואלת, תנא איך הקאי דקטנא מהמתי, רגע, לפני שנכנסים לפרטים מתי, בוא נשאל בכלל את השאלה, מאיפה אתה יודע שיש בכלל חובה כזאת של קריאת שמע? במידה מסוימת, שאלת מנה הנמילי פה היא דומה במובן הזה. רגע, שנייה, לפני שניכנס לפרטים, מה מברכים על, על פירות האילן, ומה על פירות הארץ, ומה על ירקות, יש פה שאלה יותר יסודית, מנה הנמילי. ועל כך עונה הגמרא דתנור רבנן קודש הילולים להשם מלמד שטעונים ברכה לפניהם ולאחריהם. מכאן אמר רבי עקיבא, אסור לאדם שיטעום כלום קודם שיברך. הדרשה הזאת היא כבר מפתיעה. זאת אומרת שאנחנו פוגשים אותה. זאת אומרת, קודם כל בוא נגיד בפשטות מה נאמר פה. בפשטות נאמר פה מזה שכתוב קודש הילולים, כן? אז להלל לזה, לכאורה, לברך, וכיוון שכתוב בלשון רבים, הילולים, אז מכאן למדים, שצריך לברך ברכה לפניהם וברכה לאחריהם, ורבי עקיבא מזה לומד שאסור לאדם שיתום כלום קודם שיברך. קודם כל צריך לומר שהדרשה הזאת שהגמרא מביאה, היא דרשה שמופיעה בספרה, במקור הראשון, בדף המקורות, שבעצם באמת, זה בית מדרשו של רבי עקיבא, והנתון הזה הוא יהיה נתון שילווה אותנו בהמשך. כן, שם כתוב בספרה, הילולים מלמד שהוא טעון ברכה לפניו ולאחריו. מכאן היה רבי עקיבא אומר, לא יטעום אדם כלום קודם שיברך. מכאן הוא למד את הדבר הזה. אלא מה? שהדבר הזה כבר כאן צריך לעורר אותנו לשאלה גדולה, מפני שכשכתוב בתורה קודש הילולים להשם, אני מקווה שכולכם עשיתם מה שצריך לעשות ופתחתם בתורה, איפה הפסוק הזה מופיע? אז ויקרא פרק י"ט, שם אנחנו קוראים כך, בפסוק כ"ג, וכי תבוא אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם אורלתו את פריו, שלוש שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל. ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני. ובשנה החמישית תאכלו את פריו להוסיף לכם תבואתו, אני אדוני אלוהיכם. אז לכאורה, כאן אנחנו מדברים על עץ מאכל, שזה כבר קשור למשנה, נכון? על פירות, האילן הוא אומר בורא פרי העץ, על פירות, כן? זאת אומרת, הזיקה לפירות באמת היא נכונה, אבל הפסוקים האלה, קודם כל רבי עקיבא מאוד מרחיב אותם. אסור לו לאדם שיתום כלום קודם שיברך. ובית, גם הפסוקים האלה, כשאנחנו לומדים אותם, אנחנו יודעים, בדיוק זה מה שעושה הגמרא, מה אנחנו לומדים? מקודש הילולים להשם. כלומר, מה זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו בדין הכי פשוט. מה מדובר פה? מדובר פה על פירות האילן, שבשלוש שנים הראשונות אסור לאכול מפני שזה אורלה, ובשנה הרביעית יש לפירות האלה דין של קודש, של קדושה, וממילא הדרך
לאכול אותם זה או לאכול אותם, או לחלל אותם ולעלות לירושלים את המעות ולקנות שם ולאכול בירושלים, כדרך שעושים ממעשר שני. כל זה נלמד מהמילה הילולים, אל תקרא הילולים אלא חילולים. כלומר, יש לנו פה דין, הקודש הילולים להשם, הוא דין בפשטות, הפסוקים מדברים על כך שפירות שהם קדושים, מה שמכונה נטע רווי, ואחר כך הגמרא מתלבטת עם גם כרם רווי, אבל לכאורה הפירות הללו יש בהן קדושה, ולכן צריך או לאכול אותם בקדושה, או להעלות אותם, לחלל אותם, הילולים, חילולים, להעלות אותם לירושלים ולאכול אותם בירושלים, לאותם אלא את הכסף שחיללנו עליהן. כלומר, מה בעצם הגמרא כאן אומרת? הגמרא אומרת, יש לנו פה דין מסוים ביחס לפירות, בשנה החמישית כבר אפשר לאכול אותם, ואנחנו מהדין הזה של ההילולים אולי רוצים ללמוד עוד משהו, וללמוד על כך שצריך להלל בלשון רבים לפני ואחרי. טוב, הגמרא הלא קלה הזאת, כפי שחלק ציינו, מתחילה עכשיו לנסות לבחון ולהגיד האם באמת המילה הזאת, ההילולים פנויים שניהם, או שאם אנחנו לומדים את זה לדין חילול, אז אי אפשר ללמוד את זה לדין ברכות וכו', ויש איזה סיבוב שהגמרא עושה ונשארת רק עם הילול אחד פנוי, ואותו מנסה אולי להשתמש בו ללפני ואחרי. בסוף, בסוף המהלך הזה, שאני לא קורא עכשיו מקוצר הזמן את כל הגמרא הזאת, בסוף המהלך הזה, אחרי שנשאלת השאלה, אני קורא איזה 6-7 שורות מהסוף של העמוד, עד תנח כל דבר נטייה, דלב בר נטייה כגון בשר ודגים מנעלי, אלא סברה הוא אסור לו לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה. כלומר, בעצם בסוף המהלך הגמרא חוזרת אל דברי הפתיחה, קודש הילוליים, מכאן אנחנו למודים שאסור לו לאדם שיתאום כלום. קודם שיברך. זאת אומרת, ההרחבה הזאת של רבי עקיבא היא הרחבה כפולה, היא גם הרחבה בכך שהיא לא רק עוסקת בנטע רווי ובכרם רווי, אלא בהכל, גם בשר ודגים וירקות ושאר אוכלים. זה דבר ראשון. הרחבה השנייה אומרת שבאמת אנחנו יכולים ללמוד פה לא רק את הנושא של החילול, כלומר שצריך לחלל את הפירות האלה, אנחנו גם לומדים שצריך לברך על הפירות האלה. זו הסברה שאיתה נשאר רבי עקיבא. מה היחס בין הסברה הזאת, שבסוף אנחנו נשארים, אל הסברה הוא, לבין כל מה שקרה מקודם? אז אם תסתכלו לדוגמה בתוספות האחרון בעמוד, אומר אל הסברה הוא, אסור לאדם שיהנה וכו', וקרא דנסיב לאל, אסמכת באלמה. והגמרא היה סבור מתחילה דלימוד גמור הוא. כלומר, מה התוספות בעצם רוצים לומר לנו? התוספות מנסים לברר בסוף את הזיקה שבין הדרשה של הילולים, קודש הילולים, לבין מה שנשאר לנו מכל השקלא וטריא הזה בסוף המהלך, שאומר, אל הסברה הוא, אסור לו לאדם שיתאום. האם אל הסברה הוא בא ואומר, טוב, לא הצלחנו להגיע מההילולים הזה לאיזה נקודה שאפשר ממנה לקבוע שחייב אדם לברך, לא הצלחנו, וכיוון שלא הצלחנו, נשארנו עם סברה, אלא סברה הוא. זו אפשרות אחת להבין. ובמובן מסוים, התוספות ככה הולכים, כי הם אומרים, קרא דנסי ולילה סמכת באלמה, והגמרא היה סבור מתחילה דלימוד גמור, כלומר כל השקלא וטריא הזה בא להגיד, בהתחלה חשבנו שיש לנו פה לימוד משמעותי, שעל ההילולים ממנו נלמד שאדם חייב לברך לפני. איכשהו לא הצלחנו לעשות את זה, אז אנחנו נשארים עם הסמכת ביחס לדבר הזה, ובסופו של דבר, אנחנו, יש לנו סברה שהיא עומדת בפני עצמה. אבל לא חייבים ללכת בדרך התוספות. מפני שאפשר לומר, אני מזכיר בייחוד שרואים את הספרה, הספרה אין שם את כל השקלא וטריא, בספרה כתוב, הילולים מלמד שהוא טעון ברכה לפניו ולאחריו, מכאן היה רבי עקיבא אומר, לא יתאום אדם כלום קודם שיברך. אם כך, יכול להיות שרבי עקיבא דורש את זה קצת אחרת. רבי עקיבא בא ואומר, אני לא נסוג. הסיפור שלי זה לא אם הצלחנו להשאיר איזה הילול אחד פנוי בשביל לדרוש ממנו על זה שצריך ברכה לפני, או אי אפשר לדרוש ממנו. מה מלמד אותנו הסיפור של קודש הילולים? מה הוא למד אותנו? הוא מלמד אותנו, הוא בניין אב שאפשר ללמוד ממנו עיקרון. ומה העיקרון שאנחנו למדים ממנו? שהפירות הם של ריבונו של עולם. זה מה שאנחנו לומדים. מה אנחנו לומדים? כשאנחנו קוראים את הפרשייה הזאת בויקרא י"ט, מה אנחנו למדים? אנחנו למדים שאומרת לנו התורה,
כשאתה נוטע עץ ויש לו פירות, תדע לך, 3 שנים את הראשונות אתה לא יכול לאכול, זה דין אורלה, לא נדבר עליו עכשיו, סיפור בפני עצמו. אבל גם בשנה הרביעית, תדע לך, הפירות האלה קודש אילולים להשם. רבי עקיבא רואה את הדבר הזה, וגם בלי לדרוש את האילולים, אילולים, חילולים, חילולים, בלי לדרוש. רבי עקיבא רואה את התורה, את הדין הזה בתורה, ומכאן הוא למד, כמו שראינו בספרה, לא יתום אדם כלום, קודם שיברך. כלומר, הסיפור הזה של האילולים מלמד אותנו את היסוד הזה, שאדם לא יכול לתום קודם שיברך. למה? כי זה קודש. כי כל האוכלים הם קודש, ומבחינה זאת אין הבדל אם אתה אוכל דג או אם אתה אוכל פרי העץ. זה יכול להיות, קודם כל, שכך צריך להבין את המהלך של הגמרא. זאת אומרת שהמהלך של הגמרא הוא לא נסיגה מהקודש אילולים, והחלפת הרעיון הזה בסברה, אלא להגיד, הנה חינמי. גם אחרי השקלא וטריא וההגבלה של היכולת שלנו לימוד קונקרטי מאילולים, עדיין אנחנו מלומדים את הסברה הזאת מקודש אילולים להשם, שאסור לו לאדם שיתום כלום קודם שיברך. זה, אני חושב, קודם כל צריך לומר. מכאן, עכשיו הגמרא ממשיכה, עוד נחזור לזה מיד. כן, או. נכון, זאת אומרת, לעשות פיצול. אני מברך שהדרשה של קודש אילולים לא נתחתה, אבל בשונה ממה שהצעת, נכון. המקור של הסברה, הדרשה, מה שאומרים לך, אני בעצם אומר, הוא שבקות הפירות נלמדות מדרשת קודש אילולים, והסברה הוא המקור, רק מה שלא יכול להילמד ממנו, וזה ברכת שעבוד. נכון, אני מסכים שיש אפשרות כזאת, ובאמת הרבנו חננאל הולך באפשרות הזאת. אני באמת בחרתי ללכת בדרך אחרת בגלל הלשון של הספרה. מכאן היה רבי עקיבא אומר, לא יתום אדם כלום קודם שיברך. כאילו הספרה מדלג על הכל, זאת אומרת לא מדלג, כי הגמרא אחר, כן, אבל כאילו אני חושב שרבי עקיבא במקור ראה את קודש אילולים ולמד גם על ברכת הדגים שהכל. בסדר? לא כמו שרבנו חננאל אומר, ואני מעדיף לומר את זה בגלל הספרה, זאת אומרת, כן, את ההצעה הזאת, אבל הנה חינם, רבנו חננאל באמת אומר משהו אחר, כן? זה אנחנו הולכים לדון, דאורייתא דרבנן, אנחנו תכף הולכים, אתה צודק, אבל לא רק אותי, תכף נראה, הרשב"א מקשה על זה, כל הראשונים בדיוק על זה, נגיע, יש פרק של דאורייתא דרבנן וההשלכות שנובעות מזה, בסדר? אז מיד נגיע לזה בהמשך. בכל מקרה, מכאן עוברת הגמרא ומתארת עכשיו עוד לימודים. תנו רבנן, 5 שורות מהסוף, למדי עמוד א', אסור לו לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה. וכל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, מעל, מה היית קנתי? ילך אצל חכם. ילך אצל חכם, מה יעביד לי? העביד לי סורה, מה יעזור שילך אצל חכם? אז אם הוא היה ברסלבר, הוא אומר, ילך חכם כדי להתוודות, אבל זה הגמרא, אז בשביל מה ילך אל חכם אם הוא כבר חטא? החלטם, כן. אלא אמר רבא, ילך אצל חכם מעיקרא וילמדנו ברכות כדי שלא יבוא לידי מעילה. אמר רב יהודה, אמר שמואל, כל הנהנה, כן, ללמוד בכולל, אז היינו צריכים להגיד את זה בתחילת שלנו, ללמוד בכולל אצל הרב יובל ברכות, ואז אתה היית יודע, אתה לא תיקשל בזה מראש, כן? אמר רב יהודה, אמר שמואל, כל הנהנה מעולם הזה בלא ברכה, כאילו נהנה מקודשי שמיים, שנאמר לה' הארץ ומלואה. רב לוי רמי כתיב לה' הארץ ומלואה, כתיב השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם, לא קשה כאן קודם ברכה. כאן לאחר ברכה, אמר רבי חנינה בר פאפה, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל לקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל, ואז יש איזה לימוד איך הוא גוזל לקדוש ברוך הוא וכנסת, איך הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל. מה יש לנו פה? שימו לב, יש לנו פה, אחרי החתימה של רבי עקיבא, שאומר, סברה, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, לא יתום כלום אדם קודם שיברך, אחרי החתימה, הגמרא מביאה עוד 3 לימודים או עוד 3 אמירות שקשורות לאותו העניין. הראשונה היא
בעצם תנור הבנן, כל הנהנים מהעולם הזה בלא ברכה, כאילו מעל, ואז יש איזה דיון קצר, איך יכול להימנע מזה, כן? זאת אומרת, בהתחלה איך יכול לתקן? אומרת הגמרא, אי אפשר לתקן. אחר כך, הדבר השני, זה כל הנהנה מהעולם הזה כאילו נהנה מקודשי שמיים, מפני שכתוב להשם הארץ ומלואה, ופה יש דיון קצר ואומר, אי, סתירה. מה זאת אומרת? מצד אחד להשם הארץ ומלואה, מצד שני הארץ נטל לבני אדם, קל לפני ברכה, כאן אחרי ברכה. שלוש, עוד ניואנס של רבי חנינא בר פפא, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו גוזל. לעניות דעתי, במידה מסוימת, שלושת הלימודים האלה, ואנחנו נראה את זה מתודולוגית גם בגמרא השנייה, הם בעצם יישום, מימוש, פיתוח של העיקרון של רבי עקיבא. זאת אומרת, מה בעצם האמירה הראשונה אומרת כל הנהנה מהעולם הזה, ולא ברכה כאילו מעל, מה זה מעילה? באיזה הקשר, באיזה קונטקסט אנחנו מכירים את דין מעילה? איך? קודשים. ולכן כשהגמרא אומרת כל הנהנה מהעולם הזה ולא ברכה כאילו מעל, מה הוא אומר? הוא אומר, יש פה קודשים, אם אתה לא מברך, אתה מועל בקודשים. כמובן שזה נובע מי, כן הרב מאיר, אני חושב זה נובע, מי הגמרא שלפני כן, קודש הילולים להשם. זאת אומרת, מאיפה זה בא? זה בעצם לנסות להבין את הסברה שאיתה נחתם הדיון של קודש הילולים להשם. מה זה קודש הילולים להשם? ולכן, כיוון שזה קודש הילולים להשם, אז כל הנהנה מהעולם הזה ולא ברכה, כאילו מעל. שתיים, וממילא גם אין תיקון לזה, כן? זאת אומרת, זה הגמרא הנגרת, כאילו, מה אתה רוצה? מעלת, מעלת בקודש, חיללת את הקודש. שתיים, הדבר השני, עוד פעם, כל העניין העולם הזה כאילו מה, נהנה מקודשי שמיים, שוב, זה אומר את אותה אמירה, מה זה בא להגיד? בא להגיד, למה מעל? כי זה קודשי שמיים. זאת אומרת, האמירה השנייה באה להסביר למה יש פה מעילה. כי זה קודשי שמיים. הוא מעל בקודשי שמיים, וכיוון שזה קודשי שמיים, זה להשם הארץ המלואה. הנה האמירה הברורה שעומדת מאחורי הרעיון של רבי עקיבא. לא יתום אדם כלום קודם שיברך. למה? כי הכל שייך לריבונו של עולם, להשם הארץ ומלואה. שואלת הגמרא, אי לכאורה והארץ נתן לבני אדם? אחרי ברכה. אחרי ברכה. כלומר, במובן מסוים, מה נאמר פה בעצם? נאמר פה, אני רוצה לחזור עכשיו לקודש הילולים. ופתאום לראות שזה יותר קשור ממה שאנחנו חושבים. כלומר, אפילו מהדרשה של ההילולים חילולים, שבעצם קודש הילולים פירושו של דבר שאם אתה רוצה ליהנות מנטע רווי, אתה מחלל אותו ועולה לירושלים ואוכל אותו, מה בעצם נאמר פה? זה אותו הרעיון. אתה רוצה ליהנות ממשהו ששייך לקדוש ברוך הוא כי להשם הארץ ומלואה? במרכאות, תחלל אותו, אחר כך נראה גישה נוספת, אבל קודם כל פה, הקשר לקודש הילולים, תחלל אותו ותאכל אותו. איך אתה מחלל אותו? איך אתה יכול להפוך את זה לשלך? כי הרי זה התנועה שהוא מתאר פה. בהתחלה זה להשם הארץ ומלואה, אבל כדי שאני אוכל, אם אני אוכל את זה כשמה שעומד לנגד עינינו זה להשם הארץ ומלואה, מעלתי. אבל מצד שני, והארץ נתן לבני אדם. והארץ נתן לבני אדם, זה אומר שאני יכול לאכול את זה. מה מעביר אותי מלהשם הארץ ומלואה והארץ נתן לבני אדם? מה בשפה של קודש הילולים, מה מחלל את זה? מה מחלל את זה? מה הופך את זה מקודש הילולים למשהו שאני יכול לאכול אותו? הברכה. הברכה עושה את פעולת החילול. כמעט הייתי אומר על דרך הוורט, שאני מדפיס את הקדושה, כן, במרכאות, כן, אני מדפיס את הקדושה בברכה ומחלל את העולם שאני יכול עכשיו לאכול אותו. חולים, ליהנות. כלומר, שלושת המימרות שנאמרות אחרי, אני רוצה שנבין את מהלך הגמרא, הן לא עוד סתם איזה ירי אפיזודי של כבר אנחנו מדברים על זה שצריך לברך, הנה עוד דברים, אלא שלושת המימרות האלה, אני מבין שהן מפענחות את הסברה של רבי עקיבא שצומחת מתוך קודש הילולים להשם. וממילא, נשתמש עכשיו בשפה המקצועית, העמדה ביחס לברכה בכל מהלך הגמרא הזה עד לפה היא עמדה של מתיר. הברכה היא מתיר. כלומר, כשאני עומד לפני כל מאכל, קודם כל לפני פירות, אבל רבי עקיבא מרחיב את זה, הוא אומר, אם זה נכון על פירות, זה נכון גם על דגים. כשאני עומד בפני מאכל, אני עומד בפני קודשים, במרכאות. להשם הארץ ומלואה, זה שייך לריבונו של עולם.
איך אני יכול לאכול את זה? איך אני מתיר לי את הדבר הזה? אני מברך, ופעולת הברכה מחללת את זה, או משהו אחר שאני אגיע אליו בהמשך, בסדר? אם למישהו יש, הוא מרגיש שהוא רוצה להגיד משהו אחר על זה, אז נשמור את זה לאחר כך, אבל כרגע, כיוון שאנחנו יוצאים מעולם ההילולים, אז נגיד, אני בברכה מחלל את הדבר הזה, ועכשיו אני יכול לאכול אותו, הפכתי אותו לחולין, אני יכול לאכול אותו, זה מה שעושה הברכה. הברכה היא מתיר לאפשר לי ליהנות מעולמו של הקדוש ברוך הוא, מקודשי שמיים. זאת עמדתו של רבי עקיבא, והיא נשענת על ההשראה של קודש הילולים. זאת העמדה הראשונה. יש רק נעיר את רבי חנינה בסוף, שרבי חנינה צריך לחשוב מה הוא עושה, אבל רבי חנינה, מה הוא מוסיף שהוא אומר כל הנהנה מהעולם הזה כאילו גזל? אולי רבי חנינה מרגיש שהשפה של הקדושה פה היא יותר מדי דרמטית. זאת אומרת, רבי חנינה מעביר אותנו ממרחב הקדושה למרחב הבעלות. כאילו גזל, פירושו של דבר להגיד, זה שייך לריבונו של עולם, זה שייך לכנסת ישראל. וכשאני אוכל, אם אני לא מברך, הברכה היא סוג, עוד פעם, מתיר, אבל באיזה מובן אצל רבי חנינה? לא במובן של חילול, אלא במובן של בקשת רשות. כשאני מברך, אני מבקש ממי שזה שלו, השם, זה שלך, אני מבקש לך מלא, אני רוצה לאכול מזה. זה התפקיד של הברכה, מנקודת המבט של רבי חנינה. זה אותו אזור, זה עדיין מתיר, אבל מתיר לא בשפה של קדושה, אלא בשפה של בעלות. אבל עדיין אנחנו נמצאים בעולם של מתיר. אלא מאי, שמסתבר שהגמרא עושה מאמץ אינטנסיבי נוסף ללמוד מקור לברכה שלפני האכילה, וזה מביא אותנו לגמרא בדף ממח. בסדר? נרוץ קדימה. הגמרא בדף ממח עמוד ב' אומרת כך, אני מזכיר לכם שעדיין בגמרא בלמד ה' לא הסתמכנו על פסוק מפורש שמדבר בתכלס על זה שצריך לברך. בסדר, קודש הילולים, סבורה, יפה, אם הכל קדוש, ראוי לאדם שלא יתאם כלום קודם שיברך. יפה, סברה נאה. אבל אנחנו מחפשים מקור. ואם אתם מחפשים מקור לברכה בתורה, נו תגידו אתם, מקור לברכה בתורה, חלת וסבת וברכת. איך לא הגענו לשם ישר? אז הנה, הגמרא בממחת מגיעה לשם. ואומרת כך, הגמרא בממחת עמוד ב', תנו רבנן, סדר ברכת המזון ככי, ברכה ראשונה, ברכת הזן, שנייה ברכת הארץ, שלישית בונה ירושלים, רביעית הטוב והאמיתי, ובשבת מתחיל בנחמה וכו' וכו' וכו'. עכשיו מאיפה לומדים את כל זה? אני מדלג לתנור רבנן הבא. תנור רבנן, מניין לברכת המזון מן התורה, שנאמר ואכלת ושבעת וברכת, זו ברכת הזן. את השם אלוקיך זו ברכת הזימון, על הארץ זו ברכת הארץ, הטובה זו בונה ירושלים, וכן אומר ההר הטוב הזה, והלבנון אשר נתן לך, והלבנון אשר נתן לך, זו הטוב והאמיתי. כן? זו הדעה שאומרת שהטוב והאמיתי הוא מדאורייתא. כן? שואלת הגמרא, יפה, פשוט, פשיטה, מצאנו מן התורה לברכת המזון על כל המרכיבים שבה, שלושת הברכות, יפה, והזימון והכל. שואלת הגמרא, אין לי אלא לאחריו לפניו מניין? נו, אומרת הגמרא, אמרת קל וחומר, כשהוא שבע מברך, כשהוא רעב, לא כל שכן. הנה, סבורה. עכשיו שימו לב, יש פה מהלך מאוד דומה, מבנה הסוגיות בלמדי ובממחת הוא מאוד דומה. יש לנו פסוקי השראה, יש לנו ניסיון ללמוד מפסוקי ההשראה האלה לגבי הברכה, ובסוף אנחנו נותרים עם איזה סוג של אמירה שהיא או סברה או קל וחומר. אצל רבי עקיבא זה היה קודש הילולים להשם, סבורה אסור לו לאדם שיתום כלום קודם שיברך. פה יש לנו ברכת המזון, שהיא על האחרי, נו, אבל מה לגבי לפני? סבורה, זה לא סבורה, זה קל וחומר, זה לימוד מהתורה. קל וחומר, מה קל וחומר? כשהוא שבע, מברך, כשהוא רעב, לא כל שכן. אז אם יש לנו מקור בדברים, פרק ח' לכך שצריך לברך אחרי, ואכלת ושבעת וברכת, יש לנו ממנו קל וחומר לגבי הלפני, כשהוא שבע, מברך, כשהוא רעב, לא כל שכן. טוב, אלא מה? שהראשונים לא מתים על הסברה הזאת. ואומרים, היא לא... אז לא הסברה, לקל וחומר הזה. הם לא מתים על הקל וחומר הזה ואומרים, הקל וחומר הזה, אנחנו לא חשים שהוא כל כך חזק. לדוגמה, תראו במדף המקורות את הרשב"א. הרשב"א אומר, קל וחומר כשהוא שבע מברך, כשהוא רעב לו כל שכן. אומר הרשב"א, ולאו קל וחומר ממשו. משתי סיבות למה הוא אומר זה לא קל וחומר. אחד, דיל הוא כן, שיבת המינין יהיו טעונין ברכה לפניהם מן התורה.
והנה נתנה לאל בפרק מי שמתור, גבי, בעל, קרי, ועל המזון מברך לאחריו, אינו מברך לפניו. וטעם המשום דלאחריו אבי דאורייתא, ולפניו לא אבי אלא מדרבנן. נגיע לזה שם, כשנלמד בדיון בפני עצמו כדי טעתם בגמרא. ואפילו לרבי יהודה, גם שם נגיע לדבר הזה. אלא אני בשורה האחרונה, אלא משום דלא סלקא אשמטא, לא דייקינן בא כולהי. כלומר, מה אומר הרשב"א? הרשב"א אומר, אני לא יכול לקבל את זה כקל וחומר. בסדר, הרב יובל, מה שאתה אמרת שאני מסתבך לגבי דאורייתא, אז פה הוא אומר את זה במפורש לגבי הקל וחומר. אם אני מקבל את זה כקל וחומר גמור, יש לנו פה דין דאורייתא, שצריך לברך לפני, ואכלת וסבת וברכת אחרי, קל וחומר, לפני. ואני לא יכול לקבל את זה שזה מדאורייתא, יש לי בעיה עם זה שזה מדאורייתא. למה? בגלל המשנה בדף כף נגיע לזה בפני עצמו, כשנדון בעצם השאלה האם זה מדאורייתא או מדרבנן. אבל הוא לא מקבל את זה כקל וחומר, כי זה לא מסתדר עם זה שזה להגיד שזה דאורייתא. והוא אומר, אז מה, למה הגמרא לא מתעסקת עם זה? זאת אומרת, עובדה שהקל וחומר הזה לכאורה נשאר. אלא מה? כיוון שכל הסוגיה בסופו של דבר, אנחנו תכף נגיע ונראה שיש בצד שהוא נדחה, אז ממילא לא צריך להתעסק עם זה. ומי שאומר את הדברים באופן יותר בוטה אפילו, זה השיטה מקובצת. הוא אומר, אלו קשה דמייטלה בקל וחומר, כשהוא שבע מברך כשהוא רעב לו כל שכן, במקור הבא, פירוש לאו קל וחומר מעל יאו, זה. דאיקה למפרח, כדי פרחין הנהל בפרק מי שמתור, מה לאחריו שכן נהנה? אלא דעה היא סוגיה לא קיימה. דעה סיקנה דסברה הוא וכיוון דלוקאי, לא דייק, אלא. אומרת, גם השתמק אומר, אנחנו לא מתאמצים להתעסק עם, כאילו הגמרא לא לקחה ברצינות יותר מדי את הקל וחומר הזה, כי בסוף הוא לא נשאר להלכה, כי נשארנו עם הסברה. אבל הוא אומר, כאן הוא אומר כבר משהו תוכני, לא רק שזה לא מסתדר להגיד, כי אז יוצא לך שזה דאורייתא וזה בעיה. כאן גם הוא אומר מצד הסברה. מה הסברה הזאת אומרת? מה היא אומרת? היא אומרת שאם אדם מברך, או נטבע לברך כשהוא שבע, ברור שהוא יטבע לברך כשהוא רעב. כאילו, זה נשמע לכם הגיוני? כל מי שיש לו ילד בגיל הצעיר, כאילו א', ב', וזה, יודע מה הוא יכול להוציא מהילד שלו כשהוא בא רעב, ומה הוא יכול להוציא מהילד שלו כשהוא שבע. זאת אומרת, לכאורה בדיוק הפוך. לכאורה צריך, כן, כשאתה שבע, אתה מברך, אכלת, ושבעת וברכת את השם אלוקיך. כשאתה רעב, אתה לא צריך לברך. אתה אולי צריך לבקש, אתה אולי צריך להתפלל, אבל אתה לא צריך לברך. לכאורה, הקושייה הזאת היא קושייה טובה. זאת אומרת, איזה מין קל וחומר הזה? מה שאני אומר, כן, אילי? שמה? נכון. מה, את הקושייה הזאת? כן? כן? אני לא זכרתי. כן, אז כן, זאת אומרת, כאילו, אז איזה מין סברה זאת? זאת אומרת, אז עכשיו השיטה מקובצת דוחה בקש, והוא אומר, טוב, כיוון שזה לא למעשה בסוף, זאת אומרת, הגמרא לא הלכה עם העיקרון הזה, אז היא לא הרגישה צורך להילחם בקל וחומר הזה או להרער עליו, יאללה, שיעבור, העגלה עוברת, בסדר? אבל עדיין אני לא מסתפק בזה, זאת אומרת, אני מניח שאם זה נאמר, ותכף נראה שהאמירה הזאת היא יותר דרמטית, היא האמירה של רבי ישמעאל כאמירה שעומדת בפני עצמה, ונצטרך להסביר למה זה ככה. כן, עברה. נכון, בדיוק. בדיוק, לשם אני חותר. נכון, אז בדיוק לשם אני חותר לנסות להבין, אבל אז כרגע הייתי מנסח שהאמירה הזאת
שאומרת, כמו ש, אנחנו צריכים לעשות בדיוק את אותו המהלך שעשינו בלמדי. כמו שבלמדי, היה לנו את הפלקט של רבי עקיבא, אסור לו לאדם שיתאם כלום קודם שיברך, וניסינו לקשור את זה לקודש הילולים, ולהבין מה עומד מאחורי הדבר הזה, וגם המימרות הבאות שבאו בעקבות זאת, בעצם פענחו את האמירה הזאת של רבי עקיבא, נדמה לי שאותו דבר נאמר פה. זאת אומרת, יש לנו פה אמירה, תכף נראה שהיא רבי ישמעאל מהמחילתא, אבל רבי ישמעאל אומר, קל וחומר, כשהוא שבע מברך, כשהוא רעב לו, כל שכן, תכף נראה את הלשון של המחילתא, שהיא אומרת משהו יותר חריף אפילו, בלשון של רבי ישמעאל, שיותר מתקשר למה שאתה אומר אברהם, אבל בכל מקרה זאת אמירה שנאמרת, עכשיו בסדר, הרשב"א והשתמ"ג דחו בקש, ואנחנו צריכים לומר, אם זאת העמדה של רבי ישמעאל, צריך להבין איך הוא תופס את הברכה, שממילא לשיטתו, הקל וחומר הזה הוא מאוד מאוד מובן. בוא נגיד ככה, לרבי עקיבא, שרצינו להגיד שזה מתיר, הקל וחומר הזה בוודאי הוא לא רלוונטי בכלל. אז כנראה שיש פה איזו תפיסה אחרת של מושג הברכה, וזה מה שאתה ניסית אברהם לעשות. ניסית להגיד, אוקיי, אם אנחנו נופסים את הברכה באופן הזה, אז אדרבה, הקל וחומר זה מאוד מאוד מובן. זה בדיוק מה שנצטרך לעשות. אבל לפני שנעשה את זה, אני כן רוצה שנראה, בדיוק באותו האופן הגמרא פה מנסה לפענח את האמירה הזאת, דרך שלל מימרות ביחס ל... החיוב ברכה, ואני רוצה שנראה אותם כי הם יעזרו לנו להבין. אז בואו נסתכל טיפה על ההמשך, ונראה כך. רבי אומר, אינו צריך, ואכלת ושבעת וברכת זו ברכת הזן אל ברכת הזימון, מגדלו לדבר וכו' וכו' וכו'. בונה ירושלים וכן, אומר, הר הטוב הלבנון, טוב עמד אמיתי, ויבנה תקנוע. או שואל את הגמרא, עוד פעם אותו דבר לשיטת רבי, אין לי אלא לאחריו לפניו מניין, תלמוד לומר, אשר נתן לך, מי שנתן לך. יש פה איזה דרוש בפסוק, נכון? כן, על הארץ הטובה אשר נתן לך, זה מברכת המזון. אז רבי אומר, אשר נתן לך מי שנתן לך. מה זאת אומרת? מתי אתה מברך? אתה מברך משעה שניתן לך. כלומר, משעה שהדבר הזה מונח לפניך, אתה כבר צריך לברך. זה אשר נתן לך, מי שניתן לך. אחד, רבי יצחק אומר, אינו צריך. הרי הוא אומר, וברך את לחמך ואת מימך, אל תקרי וברך אלא וברך, אתה תברך, ומתי קרוי לחם? קודם שיוכלנו, כלומר יש פה שני שלבים בדרוש הזה, יש לנו פסוק, וברך את לחמך, הוא עושה פה שני קנצ'ים, הראשון אומר, אל תקרי וברך אלא וברך, כלומר אתה צריך לברך, אתה צריך לברך את הלחם שלך, עכשיו מה זה את הלחם שלך? את הלחם שלך, אם כתוב שאתה צריך לברך את הלחם שלך, כשהוא קרוי לחם, אחרי שאכלת אותו, הוא לא קרוי לחם, הוא קרוי עיסה בוצית שנמצאת בקיבה. אז עליו אתה לא מברך. אם צריך לברך על לחמך, אתה צריך לברך לפני. הנה עוד לימוד, שני לימודים. לימוד שלישי, אינו צריך. רבי נתן אומר, אינו צריך. הרי הוא אומר, כבואכם העיר, כן תמצאון אותו בטרם יעלה הבמטה לאכול, כי לא יאכל העם עד בואו, כי הוא יברך הזבח, אחריכן יאכלו הקרואים. מכאן אנחנו למדים, אני עוצר את ההמשך של הקריאה של הגמרא, מפני שאני לא רוצה להסתכן בנפשי, בגדריות וכו', יש פה בעיה גדולה, אבל בעצם לענייננו זה מספיק. יש עוד לימוד, לימוד ממעשה, מעובדה. ומה הלימוד? שאנחנו רואים ששמואל טרם היה מקריב את הזבח, היה מברך, ורק אחריכן כל הקרואים. אז יש פה עוד פעם שלוש הוכחות, או שלוש מימרות, משמהן אנחנו למדים שצריך לברך. אני רוצה לטעון קודם כל מתודולוגית, שגם פה התפקיד של המימרות האלה זה לא סתם. למה המימרות האלה מופיעות בממחת ולא מופיעות בלמדי? הן מופיעות פה כי הן באות לפענח את העמדה שמובעת פה, שקושרת את הברכה לפני לברכת המזון, ואומרת קל וחומר כשהוא שבע מברך, קל וחומר כשהוא רעב. ומה יש במימרות האלה? שימו לב, מה יש במימרות האלה? זה מאוד חזק. שלושת המימרות האלה, מה הן עושות בעצם שלושת המימרות האלה? שלושת המימרות האלה הן בעצם באמת מנסות לומר שהעיקר של הברכה שעליה אנחנו מדברים, יש צד שהעיקר שלה זה שזה מונח לפניך. מי שנתן לך או את לחמך כשהלחם מונח לפניך. בסדר? נדמה לי שבאמת אפשר להבין את זה יותר טוב, כשאנחנו רואים בעצם את המחילתא. בסדר? אם תסתכלו רגע בדף המקורות במחילתא,
שהיא המקור לגמרא הזאת, שבעצם הנה אנחנו פוגשים עכשיו את בית מדרשו של רבי ישמעאל. בסדר? הגמרא בלמדי הייתה בית מדרשו של רבי עקיבא מהספרה, ועכשיו אנחנו פוגשים, הגמרא הזאת, המקור הזה הוא בית מדרשו של רבי ישמעאל. והגמרא הזאת אומרת כך, ומניין שאין, המכילת בו בפרשת ט"ז בדף המקורות, ומניין שאין מברכין על המזון שנאמר ואכלת ושבעת וברכת זו ברכה ראשונה, על הארץ זו ברכה שנייה, הטובה זו ירושלים שנאמר הטוב הזה, אשר נתן לך שגמלם כל טוב. רבי חייא בר נחמני אומר משום רבי ישמעאל, הרי הוא אומר ואכלת ושבעת, מה זה מחוסר אשר נתן לך ובין מידה טובה למידה פורענות? אין לי אלא ברכת המזון שהוא טעון ברכה לאחריו, לפניו מניין? היה רבי ישמעאל אומר, הנה כאן אנחנו יודעים מי אומר את המאמרה הזאת? קל וחומר, מה כשאוכל לשובע או כשאכל לשובע טעון ברכה? כשהוא תאב, לא כל שכן. בסדר, תראה פה אברהם את הלשון שהיא מתחברת, כן? הוא תאב. עכשיו, כשאם אנחנו מדברים ככה, אז ההיגיון הוא יותר. אתה בא ואתה אומר, עכשיו נלך עם מה שאתה אומר, איך זה מסתדר מאוד, כאילו, עם האמירה שלך, אברהם? אתה אומר, מה זה כשהוא תאב? כשהוא שבע, כן? הסיפור המפורסם, נכון? על הטרמפ, כן? הסתדרתי. זאת אומרת, ברגע שהבקשה נעתרה, אני לא צריך אותך, ריבונו של עולם, הכל בסדר. אבל כשהוא תאב, כשהוא רעב, כשהוא זקוק, ברור שהוא צריך לברך. זה לוקח את הברכה למקום אחר, לא למקום של מטיר, אלא למקום של יותר תפילה, בקשה, משהו שמבקש להנחיח, אם אני אתייחס יותר בעדינות, כי זה לא בקשה, כי זה ברוך. אתה לא יכול לגמרי להתנתק מזה שכתוב ברוך, אבל מה זה ברוך? ברוך, אני רוצה להגיד לדעתי מאיפה צריך להצמיח את זה. אני אגיד לכם מאיפה צריך להצמיח את זה. כמו שאת קודש אילולים הצמחנו, זאת אומרת, את הסברה של מטיר הצמחנו מקודש אילולים, זה היה מקור ההשראה שלנו. מה מקור ההשראה שלנו בממחת? מה מקור ההשראה? ברכת המזון. ברכת המזון, אנחנו מאוד יודעים בפשטות מה התפקיד של ברכת המזון. ברכת המזון, ואכלת, ושבעת, וברכת. זה יותר קשור לתודה, זה יותר קשור להודעה. זה יותר קשור, לא להודעה, להודעה. אני יודע שהאוכל הזה, ריבונו של עולם, הוא ממך. זה התפקיד שבאכלת ושבעת וברכת. מאיפה אני יודע את זה? אני עושה את זה בקצרה, כי הזמן מתחיל להתאחר. תקראו את דברים ח' ששם זה מופיע. מה הקונטקסט של דברים ח' של ברכת המזון, של לימוד ברכת המזון ואכלת ושבעת? מה הקונטקסט שם? ישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך. הסכנה של הסביעה זה שאתה תשכח את השם אלוקיך. מה התפקיד של הברכה? לשבח את הקדוש ברוך הוא, להזכיר ריבונו של עולם. אני יודע שהכל שייך לך, זה חשוב לתודעה שלי. אומר עכשיו, עכשיו אברהם, אני לוקח את מה שאמרת באופן טיפה יותר מעודן. אם זאת הסברה, זאת אומרת, זה לא מתיר. המקור של רבי ישמעאל הוא לא קודש אילולים. הוא לא אומר הכל קדוש להשם, משהו אחר. רבי ישמעאל אומר, מאיפה אני למד ברכה ראשונה? מברכת המזון, זה מקור ההשראה שלי. ומה אומר שזה מקור ההשראה שלי? שהדגש פה הוא לא על בקשת היתר מהקדוש ברוך הוא, על לחלל את הקודש כדי שאני אוכל לאכול. הרעיון פה הוא להנחיח את התודעה שלי, שאני משבח את הקדוש ברוך הוא, שאני יודע שזה שלו. זה התפקיד של הברכה. ואם זה התפקיד של הברכה, קודם כל אפשר להבין את שיטת רבי ישמעאל, את הקל וחומר הזה, בניגוד למה שאומר השתמק. למה באמת יש יותר קל וחומר שהוא צריך לברך לפני מאשר שאחרי? אבל במובן הזה, עוד פעם, מבחינתי הנקודה, איך שלא תקראו לזה, הדגש שצריך לומר פה בסיכום ביניים, זה שההבחנה בין רבי עקיבא, יש לנו פה שני בתי מדרש, וההבחנה בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל היא קודם כל מה מקור ההשראה לברכה הראשונה. אצל רבי עקיבא מקור ההשראה הוא קודש הילולים, הקדושה, זה שייך לריבונו של עולם. פעולת הברכה היא כמו חילול. אצל רבי ישמעאל המקור הוא ברכת המזון. כלומר, אני צריך לאכול ולסבוע ולברך, ולכן גם לפני אני צריך לברך את הקדוש ברוך הוא. אלו הם מקורות השראה. לכן אצל רבי ישמעאל אנחנו לא נמצא לא שפה של מעילה ולא שפה של גזלה, אלא מה השפה? מי שנתן לך. ברגע שזה מונח לפניך, מה השפה? לחמך, כשזה עוד לחם, כשאתה יכול לשבח את הלחם הזה. כשאתה רואה אותו, אתה אומר, ריבונו של עולם, תראה איזה לחם יפה, אני יודע שהלחם הזה, שאני מחזיק עכשיו ביד, אני יודע שהוא שלך. זה אדרבה, דווקא בגלל, כמעט הייתי אומר הפוך, דווקא בגלל שזה חול, דווקא בגלל שזה שלי. הרי מה הקונטקסט של, של, של דברים חטא? הגעת לארץ, אתה בונה, אתה נוטע, הכל שלי, חול. פה,
פתאום אומרים, ואכלת ושבעת ואכלת, אל תשכח, זה שייך לקדוש ברוך הוא. זה לא שזה שייך לקדוש ברוך הוא והברכה מחללת. בדיוק הפוך. זה שייך לי, והתפקיד של הברכה זה להזכיר לי שזה בעצם מהקדוש ברוך הוא. זה התפקיד, זה ממש תנועה הפוכה לגמרי. הפוכה לגמרי. זה רבי ישמעאל, זה רבי עקיבא. הלאה. עוד קצת אני רוצה, כן, הרמי. עד כאן אתה מקבל את ההבחנה העקרונית או ש... אוקיי. כן. אז אתה לשיטתך, כמו זה דומה להערה של... כן, כן. אני אגיד ככה, מה שאמרתי לך מקודם לגבי למדי היה יותר קל, זאת אומרת כאילו להתנגד לעמדה הזאת, כי שם באמת רבי עקיבא אומר במפורש, מכאן שלא יטעם אדם כלום קודם שיברך, זאת אומרת הוא מרחיב את זה להכל, הוא לא משאיר את זה בפירות, אלא הוא מרחיב את זה להכל. פה אין הרחבה, זאת אומרת האם אני יכול לקחת, אני חוזר למחילתא, ומנסה לדייק, לראות האם כשרבי ישמעאל אומר קל וחומר, מה כשהוא אכל לסוב הטעון ברכה, כשהוא תאב לו, כל שכן באמת זה יכול להישאר במרחב של רק ברכת הפת, כן? זאת אומרת, פה באמת... שמה? שם, הפשט? אתה אומר, גם זה הוא לא מדבר דווקא על פת. כמו שרציתי להגיד על רבי עקיבא בלמדי. בסדר, הנה חינם, אלו שתי אפשרויות. אתה יודע, אני... תראה, אני... כן? נכון. כן. לא, נכון, אתה צודק. אתה צודק. אתה ברכת הזבח. שמה? ברכת הזבח. כן. כן, נכון. שמואל, אתה יודע מה? אדרבה. כאילו, הנה, נתת פה איזה פתח. זאת אומרת ששמואל, שמואל, כן, הסיפור על שמואל, אני תמתי מה הוא מוסיף. זאת אומרת, כאילו, בסדר, יש פה עובדה, יש פה מייסה, כן? אבל למה הוא נמצא דווקא פה, כן? זאת אומרת... קודם כל זה המקור, כמו שבדוקטורט של הרבה, זה המקור היחיד בתגע, שברכה לפני המילה. נכון. שאלה מה, איזה ברכה? נכון, כן. אבל באמת, אני עכשיו לוקח את מה שאמרת מקודם, ולהגיד שאולי שמואל באמת, בוודאי, אנחנו רואים מהסיפור הזה של שמואל, שהוא מורחב מעבר לברכת הפת, כן? זאת אומרת, שזה באופן כללי טרם אוכלים. כן, אולי זה מה ש... אולי שם יש תנועת הרחבה, אבל אם... אוקיי. כן. נכון. כן. אז בוא נאמר ככה, יש לנו כרגע, אז יש לנו כרגע שתי עמדות, בסדר? בשביל שכולם יהיו איתנו, יש לנו פה כרגע שתי עמדות. העמדה הרדיקלית הבריסקאית שלי, כן? זאת אומרת, זה הביקורת הסמויה של הרב מאיר. זאת אומרת, הוא אומר, אתה רואה את זה, ישר נדלקות לך עיניים. יש שתי סוגיות, שני בתי מדרש, שתי שיטות, שתי תפיסות של מושג הברכה בעולם וכו'. בסדר? זה מתיר וזה
שבח. אתה אומר, רגע, רגע, תקרא בפנים, אולי הברכה הזאת מדברת על משהו אחד, הברכה הזאת מדברת על משהו אחר, ואין פה הבדלים דרמטיים. אז אלו שתי האפשרויות שיש פה. כן. כן. אז נכון, זה נכון, תכף נגיד לזה. ממש. או שלא ייהנה מן העולם הזה, נכון, ואני אגיע לזה. אגיע לזה בהמשך. בוא נגיד ככה, הרב מאיר, הנה אני נותן לרב מומי, אני אגיד שבגלל שבסוף יש לי וורד כל כך מתוק על ההבחנה בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא, ששווה לאמץ את העמדה שלי רק בשביל זה. לא, אני צודק. ברור, ברור, מקבל, מקבל, כן, רב מומי. השם הארץ ומלואה. זה הפוך, יפה. העלית את זה בחזרה, יפה מאוד. מאוד יפה. כן? יפה. לא עושה את זה בגמרא, אבל שתי התנועות האלה. בסדר, עוד קצת, עוד קצת, עכשיו אני רוצה עכשיו להגיד משהו על רבי ישמעאל ורבי עקיבא, כי יש לנו עוד ניסיון שלישי, אי אפשר לעצור פה, כי יש עוד ניסיון שלישי ללמוד על מקור הברכה לפני. הניסיון השלישי נעשה בדף כף א' עמוד א', בדף כף א' עמוד א', נעשה את זה מהר, ושם פתאום הגמרא מבקשת ללמוד על הברכה הראשונה בכלל ממקום אחר, ואומרת כך, הנה, אמר רב יהודה, כן, למעלה אני קורא, מיני לברכת המזון לאחריה מן התורה, פשוט, ברכת המזון לאחריה, שנאמר, ואכלת ושבעת וברכת, מיני לברכת התורה לפניה מן התורה, עברנו לברכת התורה עכשיו, משהו אחר, שנאמר כי שם השם אקרא והוא גודל לאלוהינו, אמר רבי יוחנן, למדנו ברכת התורה לאחריה מן ברכת המזון מקל וחומר, וברכת המזון לפניה מן ברכת התורה מקל וחומר. ברכת התורה מן ברכת המזון מקל וחומר, ומה מזון שאין טעון לפניו טעון לאחריו, תורה שטעונה לפניה אינו דין שטעונה לאחריה. וברכת המזון לפניה מן ברכת התורה מקל וחומר, ומה תורה שאין טעונה לאחריה טעונה לפניה, מזון שהוא טעון לאחריו אינו דין שיהיה טעון לפניו. אומרת הגמרא, רגע, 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 לפני שאתם מתלהבים כל כך, יקלה מפרח. למה? מה למזון שכן נהנה? מזון יש לו דין של הנאה. ומה לתורה שכן חיי עולם הבא? שכן חיי עולם, בלי חיי עולם הבא. חיי עולם. ועוד אתנן על מזון מברך לך, ואינו מברך לבניו, תיוב את ה... כלומר, שימו לב, יש פה מקור שלישי. ומה המקור השלישי שהגמרא רוצה ללמוד ממנו, מנסה ללמוד ממנו, הפעם באופן הדדי, על... ברכת האוכל לפני, כן? מאיפה היא רוצה ללמוד? מברכת התורה. למה? כי בברכת התורה יש לפני, זה אנחנו יודעים, יש פסוק מפורש, כי שם השם יקרא והוא גודל לאלוהינו. מכאן אנחנו רוצים ללמוד גם לגבי האוכל. שמה? מה? כי שם השם יקרא והוא גודל לאלוהינו, כן, כן. אז ממילא, יש פה לכאורה לימוד הדדי. אלא מה? הגמרא פורחת ואומרת לא. זה לא קל וחומר טוב. למה זה לא קל וחומר טוב? כי לכל אחד מהם יש משהו שהוא לא טוב, כן? שהוא אי אפשר ללמוד על השני. לאוכל יש דבר מיוחד שכן נהנה, שהנה זה מה שהביא את השתמק להגיד, הנה אתה רואה שדווקא הנאה היא סיבה לברך, ולכן אי אפשר להגיד את הקל וחומר של רבי ישמעאל. בסדר? זה מה שראינו מקודם, כן? אבל, הוא אומר, וזה, ותורה זה חיי עולם. ולכן אי אפשר ללמוד אחד מהשני, פירחה. מסתבר שבירושלמי מובאת הגמרא הזאת בלי פירחה. כן? ואם תסתכלו רגע באמת בירושלמי, בדף המקורות, אמר רב חונה, טיפה תקרא רבי ישמעאל, רבי ישמעאל אמר הטוב המיטיב, כל המהלך וזה, אני רוצה לדלג עד ל... בואו נקרא את זה, כן? יותר מדי, וחלטה וסבת וברכת זה ברכת הזימון, את השם הלוקח זזן את הכל, על הארץ זו ברכת הארץ, הטובה זו ברכת בוני ירושלים, וכן הוא אומר, ההר הטוב הזה והלבנו אשר נתן לך, זה הטוב והמיטיב, שואל את הגמרא הירושלמי, שואל כתוב בתורה ברכה לפניה ואין כתוב בתורה ברכה לאחריה.
מה הכתיב בא לפניה? כי שם השם יקרא והוא גודל לאלו. כתיב, המזון בחל אחריו, אין כתיב לפניו, מה כתיב לאחריו ואכלת ושבעת. יש לנו לגבי המזון פסוק לגבי אחרי ולגבי תורה פסוק לפני. מה עושים? ומניין ניתן את האמור בזה, בזה, ואת האמור בזה, בזה? רבי שמואל בר נחמני בשם רבי יונתן, אתיה שם לגזרה שווה. מה שם נאמר בתורה ברכה לפניו? מה שם נאמר בתורה ברכה לפניו? אף שם נאמר בתורה ברכה לפניו, שם הוא שם, אפשר להתלבט איך לקרוא את זה, כי זה בגלל כי שם השם אקרא. ומה שם נאמר במזון ברכה לאחריו, שם נאמר בתורה לאחריה, עד כדון כרבי עקיבא. כרבי ישמעאל, רבי יוחנן בשם רבי ישמעאל, קל וחומר. מהי מזון שאין טעון ברכה לפניו, טעון ברכה לאחריו, תורה שהיא טעונה ברכה לפניה, אין אדון שאותו אחריה, מה מזון תורה דומה לאחריו, זה אחריה, נגמר, זהו, אין דחייה. אין פירחה, אנחנו נשארים עם זה, אבל יש פה פיצול מעניין. פיצול מעניין בין רבי עקיבא לבין רבי ישמעאל, איך לומדים מברכת התורה למזון ומהמזון לתורה. רבי ישמעאל אומר גזרה שווה. למה גזרה שווה? כי יש פסוק לגבי התורה, כי שם השם יקרא אבו גודל לאלוהינו, ולגבי ואכלת ושבעת וברכת, אם תחפשו שם הרבה, ותצטרכו לחפש הרבה, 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 תמצאו בסוף, בפרק י"ב, שכתוב שם בפרק י"ב, וזבחת שם. לא שם, אלא שם. יש שם למסורת, הם למקרא, ואפשר לקרוא במקום שם שם, והנה יש פה שם ויש פה שם. מאוד דחוק. מאוד דחוק להגיד גזרה שווה, ללמוד גזרה שווה. מי ברכת המזון, כן, לברכת התורה, ומברכת התורה לברכת המזון, דרך זה שפה כתוב כי שם השם יקרא, אבו גודל אלינו ושם כתוב שם וזבחת שם, מאוד דחוק. זה רבי עקיבא. רבי ישמעאל לא לומד את זה בקל וחומר. למה? אתם, כן, הרב מאיר, הרב מומי, החויקרישים יודעים לענות תשובות יותר טובות על זה, אני לא אכנס לזה, אבל בפשטוס הירושלמי מחלק בין רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא. רבי עקיבא לא עושה את הזיקה הזאת בין ברכת התורה מגזרה שווה של כי שם השם יקרא, שם שם, ולעומת זאת, רבי ישמעאל עושה את מה שיש אצלנו בגמרא, את הקל וחומר. זאת אומרת, אם לפני אז קל וחומר אחרי, ואם אחרי קל וחומר לפני. למה הם מתפצלים? אז שוב, יכול להיות שזה קשור ללימודים עצמם, לדרכי הלימוד ומתודולוגיית הלימוד שלהם. אבל אני רוצה להגיד מה יצא לנו מזה. מה יצא לנו מזה? שרבי עקיבא, איך הוא מקשר את ברכת התורה לברכת המזון? דרך הפסוק, כי שם השם אקרא, אבו גודל אלוהינו. עכשיו אני אשאל אתכם, ריבונו של עולם, רבי עקיבא היקר, מה הקשר בין כי שם השם יקרא אבו גודל אלוהינו? בואו נחשב רגע למילים. כשאני הולך לקרוא בשם השם, כלומר ללמוד תורה, לפני כן אבו גודל אלוהינו, לפני כן בואו נברך. זה המשמעות של הפסוק. מה הקשר בין זה, אני הולך עכשיו לאכול שניצל, אז גם כן לפני כן אבו גודל אלוהינו, מה הקשר? כי שם השם יקרא, ולא רק זה, מה הכי ראיה? גם אין לו אפילו, אם הוא היה מחפש, היינו מחפשים איזה שם השם, אבל הוא לא מוצא שם, אין ואכלת ושבעת בפרק ח' שם, יש שם, זה המקסימום שהוא מצליח לעשות. מה הקשר? מה הקשר של רבי עקיבא בין ברכת התורה, כי שם השם יקרא, אבו גודל אלוהינו, לבין ואכלת ושבעת וברכת. אז הוא בסדר, הוא דורש את השם, יש אם למסורת, אם למקרא, אבל זה לא דרשה. אלא מה? אני חושב צריך להגיד את מה שראינו בדף למדי. אם רבי עקיבא תופס שהכל זה קודש הילולים להשם, אם הכל זה קודש הילולים להשם, אם הכל זה להשם הארץ ומלואה, כן, גם כשאתה אוכל, זה כי שם השם יקרא. זאת אומרת, אותה פעולה, אתה פוגש את הקודש כשאתה לומד תורה, ולהבדיל, אתה פוגש את הקודש כשאתה אוכל פרי. וכמו שכשלפני שאתה פוגש את הקודש, כשאתה לומד תורה, אתה צריך לברך לפני, גם כשאתה פוגש את הקודש כשאתה אוכל מפירותיו של ריבונו של עולם, אתה צריך לברך לפני, גזרה שווה. לעומת זאת, מה עושה רבי ישמעאל? רבי ישמעאל לומד מאחרי ללפני וללפני לאחרי. למה? כי אצל רבי ישמעאל, אני מזכיר לכם איפה רבי ישמעאל לומד, רבי ישמעאל לומד מברכת התורה, סליחה, מברכת המזון. כל הלימוד שלו של הלפני הוא מהלימוד שלו לשאחרי, כלומר מבחינת רבי ישמעאל, הלפני והאחרי של, של האוכל, של האכילה, הם אותו הדבר, שניהם שבח. ושם יש גם קל וחומר, אם אחרי אז לפני. כלומר, רבי ישמעאל הולך למרחב של
הברכה לפני והברכה אחרי, מפני שזאת השפה שלו שמשם הוא לומד את זה. כלומר, גם הגמרא הזאת, על פי ירושלמי, נדמה לי מוכיחה את ההבחנה בין רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא. מה יוצא לנו עד כאן? שוב, אני מסכם רגע נקודת מבט הביניים. יש לנו עוד מלא, אז נרוץ קדימה. יש לנו בעצם שיטה אחת, כן? אילי, מה שאתה שאלת אותי ישר שנכנסתי לבית המדרש, עכשיו אפשר להגיד את זה. שיטתו של רבי עקיבא זה שלהשם הארץ ומלאה הכל קודש, ולכן התפקיד של הברכה זה מתיר, זה לחלל את הקודש כדי שאני אוכל לאכול. או אולי אפשר להגיד, כאן עכשיו אני רוצה להציע הצעה שנייה, אבל אני עושה אותה הרבה יותר בקצרה ממה שתכננתי, אולי אפשר להגיד, להעלות אותי בברכה כדי שאני אהיה ראוי לאכול קודש. בסדר? כך או כך. למה אני אומר את האפשרות הזאת? כי התוספתא אומר, תסתכלו רגע, אז אני אפתח את זה רגע. התוספתא בפרק רביעי אומר כך, לא יטעום אדם כלום עד שיברך, שנאמר להשם הארץ ומלואה. הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה מעל, עד שיתירו לו כל המצוות כולן שישתמש, כן. לא ישתמש אדם בפניו, ידיו ורגליו, אלא לכבוד קונהו, שנאמר כל פעל השם למענהו. כלומר, מה אומר פה בעצם התוספתא? התוספתא אומר, בעצם אדם, לא רק שאסור לו לטעום כלום קודם שיברך, גם אסור לו להשתמש בידיים וברגליים שלו, אם לא לשם קונהו. כלומר, מה התפקיד של הברכה? לרומם את האדם למדרגה של הכל לשם שמיים, ומנקודת המבט הזאת, עכשיו הוא יכול לאכול קודש. אלו שתי הצעות, שתי וריאציות בשיטת רבי עקיבא, שהתשתית שלהם זה שהתפקיד של הברכה זה לאפשר לי לגעת בקודש. או שהברכה מחללת את הקודש, או שהברכה מקדשת אותי ומביאה אותי שהכל לשם קונהו, ואז אני יכול לאכול קודש, הפכתי להיות כהן לקדוש ברוך הוא. בין כך ובין כך, אני מציע שתי וריאציות, אבל שתי הווריאציות האלה הן בשיטתו של רבי עקיבא, בית מדרשו של רבי עקיבא, קודש הילולים להשם. זה מקור ההשראה. לעומת זאת שיטה שנייה, ושם זה מעילה, ושם זה כל העולם מועל, ואסור לו לאדם שיתום כלום. צד שני, שיטתו של רבי ישמעאל, המקור להשראה זה ברכת המזון, הודיה לקדוש ברוך הוא, שבח, הכרה שהכל שלו. מנקודת המבט הזו, הברכה לפני, התפקיד שלה, זה להנחיח את זה שאני יודע שזה של הקדוש ברוך הוא, לקחת את החול הזה שניתן לי, להגיד, לפני שאני אוכל אותו, אני יודע שאני משבח אותך שזה שלך, ואז אדרבה, יש אפילו חשיבות יותר גדולה לברכה שלפני, כשאני מחזיק את זה ביד, כי זה לא הודעה, זה לא הודיה, זה הודעה, כן? זה להודות, השם אני יודע שזה שלך. זה השיטה השנייה של רבי ישמעאל. עכשיו, במהירות, נדמה לי, אני אומר את זה עכשיו כאילו המון דברים ככה, אני אומר את זה בלי שנפתח יותר מדי את המקורות. דבר ראשון שאני רוצה לומר, וואו, טוב, דיון מדי אורייתא או מדי רבנן, נעשה אותו מאוד מאוד בקצרה. ננסה לחשוב מבחינת הזמן. אני אגיד לכם את זה ממש, ממש בעל פה, כי זה דיון חשוב, זה דיון שיש לו נפקא מינה למעשה. אז הראשונים מתלבטים בין שתי הגמרות האלה, גם בלמדי וגם בממחת. הנטייה של רוב הראשונים לראות את הגמרה בלמדי, שהיא איננה מחייבת מדאורייתא. זאת אומרת, בסוף הסברה של רבי עקיבא, אסור לו לאדם שיתום מן העולם הזה בלא ברכה, אז הראשונים רובם ככולם נוטים לפרש שמדובר שם על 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 הסמכתא בעלמא ולא מדאורייתא. אחת הסיבות נכון, זה נדחה, אבל עדיין יש אחר כך את הסברה. אתה אומר רק את הקודש הילולים, אבל הסברה היא נכון, אבל הסברה היא לא דאורייתא. נכון, אבל הסברה היא לא דאורייתא, כן? למרות שיש ששואלים, כן, הפני יהושע באמת, שאומר, מה זאת אומרת, סברה, כאילו, למה לקרא סברה היא, זה לא בא להגיד שזה לא דאורייתא, זה לא להגיד, אדרבה, זה כל כך פשוט שאפילו לא צריך לכתוב את זה בתורה, כן? אבל בכל מקרה, זה, לעומת זאת, הגמרא בממחת, הראשונים יותר מתלבטים. מפני שהגמרא בממחת, שם לדוגמה הרשב"א אומר שזה כן מדאורייתא, המאירי אומר שזה לא מדאורייתא, כי בגמרא בממחת יש לנו מקורות, יש לנו מקורות שהם יותר כאילו, אנחנו נשענים פה על פסוקים,
כן, וברך את לחמך. אם אנחנו אומרים שזה מברכת המזון על הארץ אשר נתן לך, מי שנתן לך, אז שם באמת יותר קשה להגיד שזה רק מדרבנן. אני עוד פעם עושה פה איזה דילוג מאוד מהיר. הפני יהושע שווה להסתכל עליו, כי הפני מיהושע מציע איזושהי דרך מעניינת. הוא רוצה לטעון שזה כן מדאורייתא, אבל בלי להיכנס לפלונטר של המחויבויות שיש לנו כתוצאה מזה שזה הדין מדאורייתא, גם ביחס לספק, כן? לכל מיני סוגיות נוספות. זה קשור גם למשנה בדף כף לגבי בעל קרי, שהמשנה אומרת שמברך אחרי ולא מברך לפני, ומזה רוצים לדייק הראשונים, למה מברך אחרי ולא מברך לפני, מפני שלפני זה מדרבנן, ולכן כיוון שזה מדרבנן, אז שם תקנת עזרה יכולה של בעלי קראין יכולה לעמוד, אבל לא אל מול דאורייתא. רבי יהודה שחולק במשנה הזאת, הוא חולק מטעמים אחרים, זאת אומרת הוא לא חולק מהטעם של הדין אם זה מדאורייתא או מדרבנן, אלא הוא חולק מטעמים אחרים. הרמב״ם כותב דברי סופרים, בסדר, עשיתי את זה מאוד בקצרה, את המהלך של דאורייתא דרבנן, עד כאן ביחס לזה. אני רוצה אבל עוד קצת, יש לנו עוד כמה דברים לראות. דבר ראשון, נדמה לי ששיטת רבי יהודה היא שיטה שהיא מוכיחה שהתפיסה של רבי יהודה היא לא תפיסת מטיר, אלא מה שאני קורא לה תפיסת שבח, תפיסה הודעה שזה שייך לקדוש ברוך הוא, מכמה סיבות. סיבה ראשונה, רבי יהודה במשנה שלנו בכיצד מברכין, אומר שמברך בורא מיני תשעים. התוספתא בפרק ד' הלכה ה' אפילו מפרטת באופן יותר מפורט. על המין הזה מברך כך, על המין הזה מברך כך, על המין הזה מברך כך, וכן על זו הדרך. אני מבקש לטעון ולומר כך, שאם הברכה, התפקיד שלה בעיקר זה מתיר, אז פחות חשוב הפירוט על כל מין כזה ועל כל מין כזה ועל כל מין כזה. לעומת זאת, אם האופי של הברכה הוא יותר הודעה ושבח, אז שם ככל שאתה מפרט יותר את המינים, אז ממילא זה יותר משובח, מפני שהתפקיד פה הוא לשבח את הקדוש ברוך הוא. אם זה מתיר, מספיק שאני מציר ואני יודע, ריבונו של עולם, אני מודה לך, אני יודע שזה שלך, אז זה לא משנה בדיוק אם ברכתי על הפרי הזה כך, על הפרי הזה כך, על... כאילו בסוף הפירוט הוא פחות חשוב. רבי יהודה אומר, הפירוט הוא מאוד חשוב. אחד. שתיים, דבר שני שרבי יהודה אומר, במשנה בדף מ' עמוד ב', אומר, על מין כללה לא מברכים. על מין כללה לא מברכים, ושוב נדמה לי שהדבר הזה משתלב יותר לפי ההבנה שהתפקיד של הברכה היא שבח. ואם הברכה היא שבח, אז על מין כללה אתה לא מברך. אבל אם הברכה היא מתיר, אז זה לא משנה. זאת אומרת, גם זה שייך לקדוש ברוך הוא, ואתה צריך לקבל רשות ממנו גם על הדבר הזה. באותה המשנה עצמה, יש עוד מחלוקת בין רבי יהודה לבין חכמים, לגבי סדר הקדימות בברכות. רבי יהודה אומר, לפי שבעת המינים, חכמים אומרים, חביב, נכון? יכול להיות שהדבר הזה קשור לאותה מחלוקת. מפני שאם זה מתיר, כלומר שאני עצמי האדם, עכשיו בא ואומר, אני רוצה לאכול, ואני צריך לקבל רשות מהקדוש ברוך הוא, על מה אתה מברך קודם? על מה שאתה רוצה לאכול. אבל אם זה שבח לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יודעים איך משבחים את הקדוש ברוך הוא, משבחים, לא, בן אדם יצר אוטו ויצר קופסת גפרורים. אתה לא אומר, אתה אומר, אני רוצה להודות לזה שיצר את קופסת הגפרורים, וגם יצר אוטו, נכון? אתה לא, זאת אומרת, אם הנושא הוא השבח, ההודעה, אז ההיגיון באמת אומר, מן המשובח אל הפשוט. אז שוב, שיטת רבי יהודה לכאורה מחזקת את זה שהוא הולך בכיוון הזה. זה פעם אחת. דבר שני שצריך לומר, היציאה ושהכל נהיה בדברו. כן. כן? שיטת הראשונים, שהכל מובן. ש? הכל מובן. כן? מעניין. אז זה הפוך, כן, זה הפוך. זאת אומרת שכאילו, לא, אבל זה סברה יפה. זאת אומרת, אומר, איך אתה משבח את הקדוש ברוך הוא? השבח הכי טוב שיצא לך, זה ממה שאתה הכי רוצה לאכול.
נכון? זאת אומרת, זה בעצם הסברה שעומדת מאחורי הדבר הזה. טוב, נפקמינה הבאה בין שתי התפיסות של רבי ישמעאל ורבי עקיבא, היציאה בברכת שהכל, זה דומה למה שאמרנו מקודם. איך אנחנו מתייחסים ליציאה בברכת שהכל? זאת אומרת, יותר פשוט להגיד שאם אנחנו מדברים פה על שבח, אז פחות נוח לצאת בשהכל. כאילו, טוב, על שהכל נהיה בדברו, אתה רוצה לשבח את הקדוש ברוך הוא, על הפרי שהוא עשה, ועל הלחם שהוא עשה, אבל אם אתה מדבר על מתיר, כדי להוציא את האדם מידי מעילה, אז באמת יותר מובן למה שהכל יכול לפתור את הכל. נכון? מה שאומרת המשנה בדף מ' עמוד א'. אפשר ממש לראות משהו כזה בלשון של רבנו יונה, בדף כ"א עמוד א', דיבור מתחיל מאי בדפי הריף, אני מקריא לכם שתי שורות ממנו, כן? והוא הדין שאפילו שאם לא יודע את הברכות אלא ברכת שהכל, שימו לב מה הוא אומר, יצא בה מידי מעילה. ככה הוא אומר. זה מובן, יצא בה מידי מעילה. ברכת שהכל אתה לא יכול לצאת ידי שבח. זה נבח, כאילו אתה עכשיו מחזיק לחם, שהקדוש ברוך הוא מוציא לחם מן הארץ ואתה אומר שהכל נהיה בדברו. זה לא שבח לקדוש ברוך הוא. אבל ידי מעילה, כלומר אם הסיפור הוא רק מתיר, אז בסדר, זה יצאת ברגע שאמרת שהכל נהיה בדברו. קיבלת את זה ממנו. והלשון הזאת של, של תלמיד רבנו יונה, שהכל יצא בה מידי מעילה, מכלל אהן אתה למד לב. הוא יצא ידי מעילה, אבל ידי שיבוח הקדוש ברוך הוא, הוא לא יצא. אז ההבחנה הזאת בין מתיר לבין שיבוח, קשורה גם לשאלת השהכל. נושא נוסף, החשיבות, נפקמינה נוספת, החשיבות של הברכה לפני. בסדר? החשיבות של הברכה לפני. וזה בא לידי ביטוי מהגמרא בדף נון א' עמוד א', שכח ולא ברך. האם יכול לברך את הברכה הראשונה או שעבר זמנו בטל קורבנו? יש מחלוקת בראשונים ביחס לשאלה הזאת. יכול להיות שהיא קשורה בדיוק לנקודה הזאת. אם זה שבח, אז אפשר גם לברך אחרי. עדיף לברך לפני. ראינו את שיטת רבי ישמעאל. אבל לא ברך לפני, יברך אחרי. אבל אם זה מתיר, אין רלוונטיות, אכלת כבר, מה אתה, כאילו, אתה יכול לחשוב שמברך את הקדוש ברוך הוא, אבל ידי מתיר, אם הברכה היא מתיר, עבר זמנו, בטל קורבנו. אז יכול להיות שהמחלוקת קשורה גם כן לדבר הזה. דבר הבא, שיעור אכילה. בסדר, אני עושה את זה עכשיו ממש במהירות, אני רציתי לפתוח את הגמרות האלה, אבל שיעור אכילה. אז אנחנו יודעים, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. כלומר, כיוון שכתוב שהברכה באה אחרי שביעה, אז ממילא, אז זה צריך להיות כמות צביעה, וחכמים שיערו כמות צביעה כזית. כן? איך? לשיעור אכילה. נכון, נכון. אכילה, צביעה, נכון. עכשיו, אם אתה לומד מזה, אם הסיפור הוא סיפור של, כמו שאמרתי, שיטת רבי ישמעאל, שלומד מברכת המזון, מאחרי ללפני, אז יש היגיון להגיד, גם הברכה לפני יהיה בדין של שיעור אכילה. אותו דבר, כזית. אבל אם הסיפור הוא מתיר, שיטת רבי עקיבא, קודש הילולים להשם, אז אפילו כלשהו, וזה באמת לשון, נכון, לשון הספרה, אסור לו לאדם שיתעום כלשהו. קודם שיברך, זאת אומרת, אתה לא יכול לגזול גם טיפה, זה גזלה. אז גם זה יכולה להיות נפקמינה, ונפקמינה אחרונה. כן. וואו, איזה יופי, וואו, מדהים, מדהים. זה המתיר, כן? זה המתיר, ולכן, בסדר, הבנתם מה שהרב יובל אמר? כן, כן, זה ממש, וזה בדיוק מה שראיתי גם בתלמיד רבנו יונה, שבשהכל יוצא, זה הולך ביחד, זה אותו דבר, שיוצא ידי חובה, יוצא מידי מעילה. יוצא מידי מעילה, אבל שבח לא שיבח. אחרון, ספק ברכות. ספק, אז אפשר להגיד שספק ברכות קשור לדין דאורייתא ודרבנן, אם זה מדאורייתא ודרבנן, אבל אפשר גם להגיד שזה גם קשור לשאלה הזאת. זאת אומרת, אם זה מתיר, ואתה לא יודע אם ברכת, יש יותר סיבה להגיד שאתה צריך לחזור. זאת אומרת, כי אתה עובר איסור, אתה גוזל את הקדוש ברוך הוא. אם זה שבח, ואתה לא בטוח, אז כאן יש יותר מקום להגיד, ספק ברכות להקל,
ושאתה לא תחזור. כל זה עכשיו מגיע הפואנטה, בסדר? כל זה לאן מגיע? אחרי הגמרא הזאת, אני חוזר לגמרא בלמד ה'. אחרי שהגמרא הזאת בלמד ה', הרב מומי כבר יודע לאן אני חותך, נכון? אחרי שהגמרא הזאת מסיימת את המהלך של רבי עקיבא, של קודש הילולים להשם ושל הדעות השונות, פתאום מגיע עוד פעם רבי חנינא בר פפא, ורמי כתיב ולקחתי דגני בעיתו וגומר, וכתיב ואספת דגנך וגומר. אני קורא בלמד ה' עמוד ב', לא קשיא כאן בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, כאן בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. ואז מגיעה המחלוקת המפורסמת שכולנו מכירים, תנו רבנן בין רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא, ואספת דגניך, הנהג בהם מנהג דרך ארץ, לעומת תורה מתי עליה של שיטת רשב"י. מה הגמרא הזאת עושה פה? אז אם אנחנו רוצים להיות נורא טכניים, אז אפשר להגיד שהחוליה המקשרת זה ברבי חנינא בר פפא. בסדר? זאת אומרת, נכון? זה רבי חנינא בר פפא שהוזכר שם? לפני כן, אני צודק? או שלא? לא היה לנו שם רבי חנינא בר פפא? היה. כן? אז זה החוליה המקשרת. אז הבאנו מימרה של רבי חנינא בר פפא, ומהמימרה הזאת הגענו למחלוקת של רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא. אבל ברור לנו שזאת לא הדרך. זאת אומרת, למה הגמרא חותמת את הדיון במחלוקת רבי ישמעאל ורבי עקיבא? ומהי המחלוקת של ורשב"י? מהי המחלוקת של רבי ישמעאל ורשב"י? מה אומר רבי ישמעאל? רבי ישמעאל אומר, ואספת דגניך הנהג בהן מנהג דרך ארץ. זאת אומרת, אדם לומד תורה, אבל יש גם חולין, וצריך לתת מקום לחולין, הנהג בהן מנהג דרך ארץ. בא רשב"י ואומר לו, מה פתאום, יהיה כל אדם חורש בשעת חרישה זורה בשעת זריעה זורה קצרה וקצרה, תורה מה תהיה עליה? אלא בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. הרבה עשו ועלתה בידן, עשו כרשב"י ולא עלתה בידן, עשו כרבי ישמעאל ועלתה בידן. מה זה המחלוקת הזאת? המחלוקת הזאת היא בדיוק המחלוקת בין שני בתי המדרשות שדיברתי עליה לאורך כל השיעור. זאת אומרת, רשב"י שהוא תלמיד רבי עקיבא, מבית מדרשו של רבי עקיבא, אומר הכל קודש. תפיסת המציאות שלו זה שהכל קודש, אין חולין. ואם הכל קודש, א', הברכה, התפקיד של הברכה זה לאפשר לי או להתקדש, או לחלל את האוכל כדי שאני אוכל לאכול אותו, אבל הכל קודש, ומנקודת המבט הזאת, תלמיד רשב"י, תלמידו של רבי עקיבא רשב"י, אומר תורה מתי עליה, ואנחנו מכירים את שיטת רשב"י באופן יותר רחב, הכל קודש. אגב, לעניות דעתי, זה גם שיטת רבי עקיבא, כל הכתובים קודש ושיר השירים קודש הקודשים. זאת אומרת, למה מבחינת רבי עקיבא אין בעיה להכניס את שיר השירים לתוך? כי מבחינתו זה קודש קודשים, בדיוק כמו תפוח ואגס, וגם איש ואישה זה קודש קודשים, זה הכל קודש. אתם, הבעיה שלכם שאתם מתייחסים לזה כחולין, ואז צומחת לכם שאלה, איך אפשר להכניס את זה לתנ"ך? רחמנא ליצלן הדבר הזה. אצלי זה לא שאלה, אומר רבי עקיבא. העולם כולו קודש, גם כל מה שיש בו הוא קודש. ומנקודת הזאת רשב"י אומר, תורה מתי עליה, מה פתאום, אדם זורע, קוצר, אם אין ברירה, הוא עושה את זה, אבל כשיש ברירה הוא לא עושה את זה. בא רבי ישמעאל, בית מדרשו של רבי ישמעאל, שראינו מקודם, אומר, יש חולין, יש חול, אדם פוגש את החול, הוא צריך ללמוד איך הוא קושר את החול לריבונו של עולם, איך הוא דרך האכילה שלו קושר, איך הוא דרך שהוא זורע והוא קוצר, אבל זו עמדה אחרת לגמרי, זו עמדה שיש חול, החתימה של הסיפור, של כל הדיון הזה, במחלוקת בין רשב"י לבין רבי ישמעאל, היא בעצם חושפת את תפיסת העולם של הקודש והחול שיש ביניהם, שמגדירה ממילא את התפקיד של הברכה, האם התפקיד של הברכה קשור לקודש הילולים או קשור לברכת המזון. זה בעצם הבסיס, כן, של הדיון שהוא מופיע בסוף כדי לומר לנו, תדעו לכם, המחלוקת הזאת בין שני בתי המדרשות על זה יושבת, האם יש חולין בעולם או הכל קודש? האם יש חולין ואז התפקיד שלנו זה לקשור את החולין אל הקודש, או שהכל קודש ואז או שאנחנו צריכים לחלל אותו, או שאנחנו צריכים להתרומם אליו על ידי הברכה, על ידי כל מעשיך לשם שמיים, על ידי זה שגם כשהידיים שאתה מזיז זה לכבוד קונהו, זה הדרך להפוך את הכל לקודש. זו שיטת רבי עקיבא, זאת שיטת רשב"י. רבי ישמעאל אומר, לא, הנהג בהן מנהג דרך ארץ. יש עולם, יש חולין, ואכלת ושבעת וברכת, פרק ח', כל מה שהוא רוצה להגיד, כן, אתה תיכנס לארץ ישראל, יהיה לך חולין. זה מקור ההשראה שלו, פרק ח', בדברים. ואם זה מקור ההשראה שלו, יש חולין, רק צריך להיזהר, לא לשכוח את השם יתברך, צריך להעלות את זה ביחד. לסיום, למרות שכבר נגמר הזמן, מה, לא אהבת? אם הכל טוב, אז למה מפריע לו שלא לומדים תורה?
רשבי, אני חושב, אני חושב שרשבי, קודם כל אין חינמי, זה דורש דיוק יותר, אני מרגיש שרשבי לוקח, זה קשור באופן כללי למחלוקות עם רשבי, רשבי לוקח את רבי עקיבא, את העמדה של רבי עקיבא צעד אחד קדימה לדעתי. זאת אומרת, שהיא כן, גם ביחס, תזכר במחלוקת, דיברנו על זה בשיעור כללי אחר, ביחס לשאלה של תפילה, מחלוקת שלו עם רבי יוחנן, הלוואי והתפלל אדם כל היום, לעומת רשבי שאומר, הלוואי והיה ניתן לאדם שתי פיות פה אחד לתורה, פה אחד לתפילה. זאת אומרת, כאילו, רשבי, זה לא, הוא לא שמח על החולין. כן, רשבי היוצא מן המערה ושורף הכל. הוא לא שמח על החולין, כן? עכשיו, זה צד שני של אותו המטבע של להגיד שהכל קודש. מה? אין מטיר. טוב, בוא נשאיר את השאלה הזאת פתוחה, אני מקבל את השאלה, זה דורש, אני מסכים, זה דורש. אני רק רוצה, פשוט בגלל שכבר הזמן נגמר, בוא קצת... נכון, אני מסכים. אני מסכים שרשבי זאת העמדה שלו. זאת אומרת, העמדה שלו זה להעלות את האדם. אני חושב שזה ההבדל קצת ככה בין רבי עקיבא שנותן לגיטימציה לחלל את הקודש, לרשבי, אני חושב שזאת העמדה של רשבי. כאילו, שאדם צריך כולו להתקדש, ואז גם כשהוא אוכל, זה באמת קודש. אצלו אין הבדל. זאת אומרת, כאילו, אבל אני חושב ש... בסדר, זה זוקק עוד קצת ליבון, אבל אני כן רוצה שנתאם מימוש של זה. הרב מומי אמר, בוא נעלה לפה את האוכל ונעבוד עם האוכל. אז לא עד כדי כך חשבתי, אבל אני רוצה שנקרא שלוש פסקאות. בסדר? תסתכלו רגע עכשיו בדף המקורות בסוף בארבע. המאור עיניים, הפני מנחם, גור ורב שמחה, בוני מפשיסחה, כל מבשר. וכולם מתייחסים לשאלת האכילה, ואתם כל אחד יגיד, האם זה שיטת רבי ישמעאל או שיטת רבי עקיבא, לאיזה בית מדרש זה שייך. חשבתי לעיין בזה קצת יותר, אבל נשאיר לכם את זה להתבוננות. ואומר המאור עיניים כך, ומורי היה, בשם המאור עיניים, ומורי היה מרגלה בפומי, לקרות זה חולין שנעשו על טהרת הקודש, כי אפילו בדבר הנראה חול, יעשה על טהרת הקודש, כי בכל דבר יש תורה. למשל באכילה, כמה תורה ודרכים יש בה, וכמה דינים בנטילת ידיים, וכן במסע ומתן. ואמר מורי שחיות הדברים ההם, הם מהתורה ודיניה ההם שיש בהם. והוראית וקודש הבריך הוא חד, כי הכל יש לו אחיזה בהתורה, אפילו בריאה קטנה. נו, מה אתם אומרים? מה העמדה שמוצגת פה ביחס לאכילה? איך אתם הייתם מבינים? מה? נכון, זה רבי עקיבא במובן של כל מעשיך היו לשם שמיים, במובן הזה, מה התפקיד של הברכה? התפקיד של הברכה הופכת את האכילה הזאת לקודש. זה מה שהופך אותה לקודש, כן? זאת אומרת, בסדר, אפשר להרחיב. לעומת זאת, הפני מנחם אומר, היהודי הקדוש ז"ל, מצטט על היהודי הקדוש מפשיסחה, ראה פעם שני אברכים שאוכלים סעודה, ואמר, כשאוכלים לשם שמיים, אזי כל זית כחלק מקורבן פסח. בסדר? זה שוב, נכון, אני חושב, זו אותה עמדה. נכון, באופן, כן? זאת אומרת, אז זה כל האילאי, בסדר? כאילו, אני רואה, אלרואי, כאילו, כל האברכים. בסדר? כשאתם אוכלים, אז צריך שכשיסתכלו עליכם, זה מה שאומר, ראה שני אברכים אוכלים, שיסתכלו עליכם, ירגישו שאתם אוכלים קורבן פסח עכשיו. כל כזית. נסיים מהר לפני שהבית יתמוטט פה. אז נמשיך ככה. ועכשיו ראו, תראו את הרב שמחה בונים, כן? בשם רבנו הקדוש, הרבי רבי בוני מפרשוסחה, אשר עיקר כוונת האכילה, תקשיבו טוב, אנחנו הולכים לאכול, היא ללעוס היטב. ואני רואה בזה לדקדק הדק היטב קודם הבליעה, בעת הגיעו לעיקר הנעת האכילה, לברר מזה שורש הטעם שהוא המוצא פי השם. והוא כמו שנאמר במתן תורה, ויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו ותרגומו, ואבו חדען כאילו אכלן ושתן. כי באמת הוא שדייקה מהנעת אכילה יוכל להתברר התגלות אלוהות. ועל זה נאמר בלשון ויחזו, כי הוא כעניין הספקלריה שרואה ממנו דוגמה דידי. וכן הוא עניין הנעת אכילה. לקח ממנו עניין דוגמה לאילה, דלאילה שורש הטעם, וכידוע מזוהר הקדוש על פסוק מבשרי, איך זה אלוה, מבשרי ממש, שהוא על תכלית הנעת עולם הזה, וממנה דייקה יוכל להגיע למחזה אלוהים, כי הוא לדוגמה לשורש העונג שבקדושה. זאת אומרת, אומר רב שמחה בונים,
איך אתה פוגש את הקדוש ברוך הוא דרך האכילה? על ידי זה שאתה מגיע לתמצית ההנאה שלך מהמאכל. לכן אתה צריך ללעוס היטב, כן? זאת אומרת, התכלית היא מהמאכל עצמו, כן? במובן הזה אתה מחבר את הקודש, אתה מחבר את הקדושה אל האכילה, לא דרך, כן? זאת אומרת, לא דרך הברכה, אלא דרך האכילה עצמה. כל הדוגמאות שהבאתי הן קשורות לקודש, הן קשורות לחבר את האכילה אל הקדושה. אבל יש הבדל. זאת אומרת, רב נחום אומר, מה הוא אומר שם בעצם? הוא אומר, הברכה, התפקיד של הברכה היא כאילו באה מבחוץ ונותנת תוקף אחר לאכילה שאני אוכל. האכילה עצמה היא חולין. התפקיד של הברכה זה לרומם את האכילה הזאת אל הקדושה. לעומת זאת, רב שמחה בונים, שזה אחת הפסקאות הרדיקליות בחסידות ביחס לאכילה, צריך לומר, אומרת, העמדות כלפי האכילה בחסידות, בשונה ממה שחושבים, הן בדרך כלל יותר מתונות וזהירות. רב שמחה בונים, אני, לפחות ממה שאני מכיר, זו אחת הפסקאות היותר רדיקליות, שרב שמחה בונים לא מדבר על הברכה, ולא מדבר על זה שאדם צריך לאכול בשביל ללמוד תורה, ולא... רב שמחה בונים מדבר על כך שהקדוש ברוך הוא מופיע דרך האכילה עצמה. דרך ההנאה מהמאכל עצמו, שם, ויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו, כן? זאת אומרת, במקום הזה, שפה, לפחות אני חש, שיש פה איזה אמירה שמבקשת לגלות את הקדושה שיש בחולין עצמו. זאת אומרת, שיש חולין, והקדושה נמצאת, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך החולין עצמו, לא בהעלאתו, לא בהקדשתו, לא ב"ויהיו כל מעשיך לשם שמיים". בחולין עצמו. אני חושב שיש פה בעצם איזו עמדה שיחסית נותנת יותר מקום פוזיטיבי אל האכילה עצמה, אל החולין עצמה. יכול להיות שהיא יותר באמת מתקשרת לבית מדרשו של רבי ישמעאל, והדברים האלה ראויים. אני חושב שבסוף השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, הנפקמינות של כל הדברים האלה בסוף, זה כוונת הברכה. זאת אומרת, מה אני עושה כשאני מברך? זאת אומרת, זה שיעור למעשה. האם אני שייך לבית מדרשו של רבי עקיבא, או אני שייך לבית מדרשו של רבי ישמעאל? בסוף, המשותף לכולם זה שהתפקיד של הברכה זה לקשר את האכילה שלי עכשיו אל ריבונו של עולם. זה ברור. זה אין ספק. זה לכולי עלמא. אבל השאלה, באיזה אופן? השאלה היא מתוך אופן שבו אין חולין, הכל קודש, זאת החוויה שלי. זה סוג מסוים של חוויה שיש לה הרבה, לא הספקנו, אבל יש לה הרבה השלכות והרבה הדרכות מעשיות לאיך אני יוצר מצב שלא רק בברכה, אלא של האכילה שלי בעצם אני אוכל. לדוגמה, הרמב״ם שאומר, אדם אוכל כדי להתקדש, זה להגיד הכל קודש. אני מכוון באכילה שלי כדי שאני אוכל אחר כך להידבק במושכלות האלוקיות. זה הכל. לעומת תפיסה של רבי ישמעאל שאומרת, לא, יש חולין, יש הנאה, יש בשר, יש נהנין. אבל החולין הזה צריך לקשור אותו לריבונו של עולם, לראות איך הוא מופיע בו. אבל לא מתוך איזו תפיסה שהכל קדוש, אלא מתוך תפיסה שהחולין הזה יש בו, הקדוש ברוך הוא נתן לי אותו, שהוא מופיע בו באיזשהו אופן. היחס לחול, לעניות דעתי, הוא השורש של ההבדל בין התפיסות האלה, ובין השורש בין שני סוגי הברכות. ברכה מהסוג הזה או ברכה מהסוג הזה. עד כאן.